בנדב תמיר, מנכ"ל ג'יי סטריט ישראל. רוצה רגע, דיברנו על התפיסה של הציבור האמריקאי, אבל בוא רגע נתמקד בציבור ספציפי בקרב האמריקאים, יהודי ארצות הברית. ככה אנקדוטה, ראיתי פוסט של אמריקאית יהודייה שחיה בארצות הברית, ואומרת, אני אף פעם לא הרגשתי יהודייה, המשפחה שלי אף פעם לא קיימה דברים יהודיים, אבל עכשיו בעקבות המצב היא שמה תמונה של ארוחת שישי עם חלב, היא אומרת, עברנו תהליך יהודיזציה. אז מעניין אותי לשמוע מה אתה, איך אתה רואה תמונת המצב בקרב יהודי ארצות הברית עכשיו, בכל הנוגע גם לכאן לישראל וגם לתחושת הזהות הפנימית שלהם. אז א', הרבה מיהודי ארצות הברית מרגישים מאוימים בגלל ההפגנות, בגלל השיח המאוד מאוד קשה בנושא הישראלי, לגבי מה שקורה בקמפוסים. הרוב הגדול של יהודי ארצות הברית תומך במהלך של ביידן, אבל צריך להבין שכשהם תומכים במהלך של ביידן, של התמיכה בנו במערכה נגד חמאס, הם באותה מידה גם תומכים בביידן, רובם, בזה שהוא קורא לזה שצריך להיות אופק מדיני, וזה שצריך להקפיד על החוק הבינלאומי, וזה שצריך להפריד בין אזרחים לבין חמאסניקים, כל מיני מסרים שבישראל לא כל כך רוצים להקשיב להם. והמסרים האלה הם סופר חשובים, לא רק מסיבה מוסרית, למרות שאני חושב שהנושא המוסרי הוא בהחלט לא נושא שאפשר להזיז אותו מהשיקולים, אבל היכולת, הלגיטימציה, התמיכה האמריקאית, כמו שאמרו קודמיי, היא קריטית לישראל. נראה לי שאנחנו מתחילים לראות אצל נתניהו חזרה לימים של אובמה, שבהם שהוא חשב שמבחינה פוליטית משתלם לו להתעמת. אז זה היה בגלל שאובמה באמת לא הצליח להתחבר לרוב הישראלים כמו שהצליח ביידן, שכמו שאמר אודי, הוא היה באמת ה-father figure שחיבר אותנו כשלא היה לנו כזה אצלנו. אבל החישובים של ביבי כיום הם איך הוא שומר את הקואליציה שלו. בקואליציה שלו, השיח של ביידן, הציפיות של ביידן, מה ה-exit strategy, מה היום שאחרי, רשות פלסטינית, פתרון שתי המדינות, זה משהו ש... ולכן כיוון ש... ביבי פועל באופן טקטי כרגע, הוא חושב שאולי האימות הזה משרת אותו כדי לשמור את הקואליציה כן. המאוד בעייתית שלו. אתה יודע, אתה בימים אלה גם חלק ממתי החטופים, מתי כמובן להשבת החטופות והחטופים. אנחנו רואים את הקשר המיוחד, אפשר להגיד, של ביידן עם החטופים, עם הניסיונות והדאגה לשלומם ולהשבתם. כל חטוף אמריקאי שמשתחרר הוא מיד יוצר איתם קשר בלתי אמצעי. תכניס אותנו רגע למאחורי הקלעים, כמה ביידן באמת מחובר לאירוע הזה של החטופים? אני אגיד דבר אפילו חריף, שלולא המעורבות של ביידן בתחילת הדרך, אני חושב שרוב החטופים כבר לא היו חיים. האינסטינקט של ממשלת ישראל בתחילת הדרך הייתה שיש איזה מספר שהוא נזק נלווה, שמחשבים אותו יחד עם חישוב ההרוגים שיש לנו בצד במלחמה, כי המטרה היא לשטח את עזה ולחסל את חמאס. וביידן מההתחלה שם את היד על ההגה ואמר, hold your horses, ואני חושב שהוא במידה רבה הציל את החטופים. דרך אגב, הוא לא רק פועל למען החטופים האמריקאים, למרות שזה כמובן מחויבות חוקית שלו, הוא עובד קרוב מאוד עם האנשים שלנו, כולל ביל ברנס, ראש ה-CIA, שעובד עם, וכולל החבר'ה שעובדים עם ניצן אלון, בנושאים המודיעינים צמוד מאוד, ומנסה לעזור לנו בעניין הזה. ולכן אני חושב שיש לו תפקיד משמעותי, בעובדה שעדיין יש חטופים ובניסיון לשחרר אותם. וזה חלק מתוך בכלל תפיסה שהוא אמר לנו, רבותיי, אני מבין שאתם כועסים, הזעם שלכם מוצדק, מה שעשו חמאס פה זה היה דברים ברברים וברוטליים בצורה שלא ראינו מאז השואה. מצד שני, אנחנו כאמריקאים למדנו את הלקח של 9-11. מה קורה כשאתה בא עם הרבה מאוד תחושת צדק ונקמה ואתה מסתבך? ולכן צריך לחשוב רציונלי, צריך להבין איך יוצאים מהנקודה הזאת, צריך להבין מה מנגנוני הסיום, מה שממשלת ישראל נמנעת מלעסוק בו. כן, אז מה אתה חושב שישראל צריכה לעשות עכשיו בשביל לאפשר, מה שנקרא לביידן, להמשיך לעזור לנו? אנחנו צריכים להבין שהלחימה חייבת להיות הרבה יותר כירורגית. מי שחושב שבאמת אפשר להשמיד את חמאס בדרכים צבאיות, כמו שלא הצליחו להשמיד שום אויב בדרכים צבאיות. אני נלחמתי ממלחמת לבנון הראשונה, מגן על הבית שלי במנרה, וראיתי שלא מצאנו שום פתרון בצורה צבאית. בסוף אתה צריך פתרונות מדיניים. זה נכון שהמרכיב הצבאי הוא חלק מזה, והוא הכרחי, אבל ביידן אומר לנו, הפעולה הצבאית צריכה להיות הרבה יותר כירורגית, כמויות הפלסטינים שנהרגים לא יאפשרו לכם לגיטימציה להמשיך את המערכה, אתם חייבים להמשיך את הסיוע המוניטרי, ואתם חייבים לתת תמונת מצב של היום שאחרי,
מה שלפי הבנתי נתניהו אוסר על השרים שלו ועל המנגנונים בכלל לדון בזה. במידה רבה מה שקורה פה זה המשך של רוסיה ואוקראינה, והשותפות בין איראן ורוסיה. ביידן הבהיר את זה מההתחלה. האמריקאים רואים את זה כמשהו שהוא כולל, וזה גם חשוב לזירה הפנימית, משום שביידן למשל מנסה להעביר את הסיוע לישראל כחלק מחבילה עם אוקראינה, משום שרואה בזה משהו שהולך ביחד, ביכולת של ארצות הברית להיות מנהיגת העולם החופשי, והרפובליקנים מקשים עליו, הם בכוונה עושים את ההפרדה כדי להכשיל אותו. ואני חושב שראש הממשלה שלנו מעדיף לעזור לרפובליקנים ולא לעזור לביידן לעזור לנו. אז עוד משפט שלך, נדב, על טראמפ, ביידן? טראמפ, כמו שאמרה טל, ואני חושב שאי אפשר לתאר את זה יותר טוב, את כמה שהוא בלתי צפוי וכמה שהוא מובל מנרקיסיזם ולא משום ערכים, אבל אני כן חושב שנתניהו מעדיף אותו, בונה עליו, פחות בגלל טראמפ, יותר בגלל שהבייס האבנגליסטי, שהוא בסופו של דבר רוצה שיהיה פה ארמגדון כדי להביא שוב את ישוע, והארמגדון הזה זה בדיוק ההתנחלויות והדברים שאהובים על קואליציית נתניהו, ולכן אני חושב שבפירוש נתניהו מעדיף שביידן ייכשל בבחירות, אבל אני מסכים עם טל שמבחינת מדינת ישראל וגם מבחינת מה שאודי אמר, של היכולת שלנו להיות חלק ממחנה דמוקרטי ליברלי, זה יהיה אסון. אז יצא לי לפגוש את קיסינג'ר לא מעט פעמים כשליוויתי את שמעון פרס כיועצו המדיני, והיה ביניהם מערכה הדדית בלתי רגילה. ואני חוזר למה שאמרו פה בהקשר של העבודה שלו שהכינה את התשתית באמת לקרטר לזכות בפירות של השלום עם מצרים, אבל חלק מזה זה היה בתפיסה של המלחמה הקרה, איך מעבירים את מצרים מהמחנה הסובייטי למחנה האמריקאי. ואם אנחנו מייחסים את זה למה שקורה עכשיו, אני חושב שמה שקיסינג'ר היה אומר לביידן, תקשיב, הישראלים היו בטראומה אחרי מלחמת יום כיפור, אבל כנראה שזה הטראומה שבסוף אפשרה להם להבין שהם עשו טעות כשהם לא הלכו למהלך מדיני מול מצרים, כמו שאני הצעתי להם לפני. ואני חושב שזה אחד הלקחים גם של הטראומה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, שיכול להיות שהלקח הכי חשוב, זה לא רק למה הצבא נכשל בשביעי באוקטובר, כמו למה הצבא נכשל אז, אלא שרק פתרונות מדיניים בסוף ישנו את הסיטואציה. קונספציה של ניהול הסכסוך. בדיוק, של ניהול הסכסוך, ואנחנו חייבים לפתור את הסכסוך. ואני חושב שכשביידן מדבר על פתרון שתי המדינות, הוא מבין שיש פה איזשהו רגע שהוא אמנם טראומה והרבה בלבול והרבה פחד, אבל זה הזמן לעבור לשינוי משמעותי.